עכשיו לכולם, פה אני עם אחותי, עושה את אתגר הכוס והעץ. טוב, בונה, אני טובה בזה. שיט, פספסתי לך בגללך. בגללך. טוב, כבר לא משנה שיר. אני לא יכולה להראות לך. שיר, די! טוב, שימה אותך. טוב, אני מצליחה כמה שיותר הרבה. נפל לך אחד. שיט, עשיתי אותו. טוב, שימה אותך שוב פעם. שימו לב שזה לא אותו סדר. כל הזמן זה לא אותו סדר. צריך לשים לב טוב טוב. סלאם עליכום. כאן, פה, שם. יש זאת אומרת. טוב, עוד פעם. טוב, עוד פעם. שמענו אותך שיהיה יותר ב-12. מ-12. טוב, לא משנה, כבר נפל לי אחד. רציתי לרדת למטה, אבל אי אפשר במשחק הזה. אם היה אפשר, זה היה אחלות. כאילו, אחלה. נו לי. די. שירי לא יכולה יותר מ-12. היא לא יכולה. בנים ובנות, מי שצופה בזה. הצלחתי יותר מ-13. אתם מאמינים? לי. כמה צריכה? אני צריכה 20 ומשהו. כאילו 20 או 20 ומשהו. אבל לפחות שיהיה 20. אני ב-20. חברים וחברות, אני הייתי ב-20. תראו רשום פה. אני משחקת טוב, עוד תור. זה במחשב. טוב, יאללה, חזרתי לכם. מה? משחקת מי הסכים לך? אני רוצה לדעת. טוב, סיימתי. פליז תעשו לייק. משחק אחר. עוקב. זה האחרון שלי בקיצור. תראו אותי גם. שימו לייק או שתענו תשובה, פליז. טוב, 15. ביי יוש, שימו לייק.